מה קורה חברים יקרים, שמי אדיר זמני בחברת לוטוס נדל"ן. רציתי לדבר איתכם על נושא מאוד חשוב שהרבה לקוחות מתייעצים איתי, הרבה בעלי נכסים מתייעצים ושואלים, והרבה מאוד גם נופלים באותו דבר. איך אנחנו יכולים להתקדם עם מספר דיירים פוטנציאליים לדירה שלנו במקביל, ואיך אנחנו יכולים לדעת עם מי אנחנו מעוניינים להתקדם, מי הדייר הכי טוב עבורנו להתקדם איתו. אז אני הראיתי את הדירה היום לשעה 7 בערב ל4 דיירים. הדייר הראשון, הפוטנציאלי, אומר לי, הדירה מאוד יפה, תשלח לי בבקשה טיוטת חוזה, אני מעוניין להתקדם. כן, הדייר השני, השלישי, כולם אוהבים את הדירה, כולם רוצים להתקדם, כולם רוצים טיוטת חוזה. אני מתקדם עם אחד מהם, והסיכוי הוא 99% שהוא יתקדם, ואיך אפשר לשמור גם את האחרים על להבה קטנה ולא להפיל אותם. מה אנחנו צריכים לדעת על הדיירים? מי עובד במה? כמה זמן הוא עובד בעבודה הזו? זה מאוד חשוב. צריכים לדעת אם יש לכולם ערבים, למי יש ערבים, תאריך כניסה, למתי הוא יכול להיכנס לדירה. אם לכולם יש צ'קים, חשבון בנק, אם יש עוד אנשים שצריכים לבוא לראות את הדירה מטעמם. זאת אומרת, אם הבעל הגיע, אז האישה גם תצטרך לבוא לראות את הדירה. אנחנו לא יכולים להתקדם אם רק אחד מהם אישר את הדירה. אנחנו צריכים 2. אם הילד הגיע לראות את הדירה ואבא שלו עומד מאחוריו, אז בוודאי שאבא גם ירצה לבוא לראות את הדירה. אז אנחנו לא יכולים להתקדם בעצם לחתימת חוזה בלי שאבא יראה את הדירה. כי אנחנו יכולים להתקדם עם כולם עד הסוף, עד הרגע של החתימה, ואז האבא יגיע ויגיד סליחה, לא מתאים. אז ככל שלנו יותר אינפורמציה על כל הדיירים לפני שהם יגיעו לפגישה, או לפני שאנחנו מחליטים להתקדם איתם, ככה יהיה לנו יותר קל להתנהל מולם במשא ומתן. ככה יהיה לנו יותר כוח, וככל שיש יותר מידע על אותם לקוחות, ככה אנחנו נוכל לדעת עם מי אנחנו מעוניינים להתקדם, מי הדייר הכי טוב עבורנו באמת. אז בעצם כל האינפורמציה הזו היא מאוד מאוד חשובה, וגם צריך לדעת בעצם איך לנהל משא ומתן, איך אנחנו מתקדמים עם הדייר הפוטנציאלי, המתאים ביותר עבורנו. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, אנחנו לא מפסיקים להראות את הדירה עד שאנחנו חותמים חוזה. זאת אומרת שאפילו ביום של החתימת חוזה, אנחנו מראים את הדירה ואנחנו שומרים עם לקוחות על קשר, כדי שנוכל להשכיר במידה ולא נחתום עם אותו לקוח פוטנציאלי, עם אותו דייר פוטנציאלי לדירה שלכם. מאוד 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 חשוב שלא נשאר קרחים ולא נפספס אף מומנטום טוב להשכיר את הדירה במחיר הטוב ביותר, בזמן הקצר ביותר, עם הדייר הטוב ביותר עבורכם. אם יש לכם שאלות, אם אתם מעוניינים בשירות שלנו שניתן לתושבי הרצליה ללא עלות וללא התחייבות, אתם מוזמנים להתקשר אליי, לחפש אותי בגוגל, אדיר זמני, מלוטוס נדל"ן. תרגישו בנוח, תודה רבה והמשך יום נעים.